נשיקה על השפתיים, יפיופה, מעופה, לילה, לשמיים. אחי, אתה חייב לשמוע מה יש לי להגיד לך. תוציא את האוזניות. הכנת כבר את העבודה? שום עבודה, איזה עבודה? מה אתה רוצה? מה אתה מבלבל את המוח? תן לי לחיות, תן לי לשמוע מוזיקה בשקט. אין ברירה, נתנו רק יומיים עד להגשת העבודה. מה? מה אתה אומר? על מה עבודה? מה עכשיו? חשוב שנבדוק ונברר מי הוא ישראלי. מה מסמל אותנו כיהודים ישראלים? או יותר נכון, מה זה בשבילך להיות ישראלי? איזה מין עבודה זאת? מה אני יודע? מאיפה נתחיל בכלל? גם אתם עדיין ספרייה? גם אתם עוד לא התחלתם? יואו, איזה לחץ, מהר. כמעט שכחנו מהעבודה, צריך עוד להספיק. כן, ספרייה זה מקום טוב להתחיל לחקור בו. בוא ניגש הרי שם ונחקור את הנושא. קדימה, ספרייה כאן קרובה, נחפש שם תשובה. באמת ילדים, מה זה צריך להיות? אני מבקשת שקט. על מה הרעש הגדול אתם ממש מפריעים. בבקשה, תעזרי לנו. מה זה בשבילך להיות ישראלית? באמת ילדים, תהיו רציניים. תשובה לכך לא שופטים מה שאומרים. עם כל הכבוד, ויש כבוד. רגע, בעצם היא צודקת. ישראלי זה אחד עם כבוד. כן, בטח, ישראלי זה אחד עם כבוד. בקסבה בחצי היום השוק פתוח, הייתי ככה סתם עובר, החזה מתוח. כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלום. בחצי היום כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח. כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלום הקרוב. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר גדול. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. ביפו בן 40, אם רק אצלי תהיה ישר.
ישר בין הידיים, אך לא פריע הבחור שלא יתחיל לראות, כי זה אצלי פשוט אנו מתכבדים להזמין את יושב ראש הנהגת ההורים הגברת יהב בש לשאת דברים.